זו תזמורת שהתחילה לפני כ-20 שנה, באולם חזרות קטן בראשון לציון, או בגבול ראשון לציון, נס ציונה. עברו 20 שנה שזה כלום בעשייה מוזיקלית, וזה היום התזמורת אולי המובילה ביותר בארץ. להפוך כל כך מהר להיות טון מוביל בחיי המוזיקה בארץ זה הישג לא נורמלי. אנרגיות שהשערות שלך סומרות אחת-אחת. זה כל כך דרמטי, זה כל כך... אתה פשוט מרגיש את המוזיקה מכה בך פיזית, וזו הרגשה מדהימה. עם השנים יכולתי לראות שהקהל שלנו הולך ומתגוון. זה אנשים שבאים כי באמת כיף להם לבוא לשמוע מוזיקה. לברוח לרגע מהשגרת היומיום ולבוא לשמוע מוזיקה חי. דחפנו המון להגיע לתודעה הציבורית, לעשות דברים שהם אולי טיפה מעיזים יותר מאחרים, לשלב מדיות, מחול, מוזיקה, קולנוע, דברים שאנשים פחדו לעשות לפנינו. אנחנו הלכנו בגדול ופרצנו, הגענו לתודעה ואנשים הבינו שיש תזמורת בראשון, שמופיעה כאן, מופיעה בתל אביב, וצריך לבוא מכל הארץ לראות אותה ולשמוע אותה. אני בדרך כלל לומד עם הגב לקהל. אני לא רואה אותם. יש לך מושג איך אני מרגיש אותם?